לא, אתה לא מבין. לא, יש את האופציה. תמיד יש את האופציה. אולי אין את האופציה. אין לי מושג, אני לא יודע מה אתה אומר. אז יש את האופציה שיהיה אופציה. אולי אין את האופציה שיהיה אופציה. אז נמשיך על הגבה. אולי אין. מה זה אולי? איך אני מאמין את המשמעות של אולי אין? כי אולי יש, זה הכל, כאילו לא יודע, אולי אין, אולי אתה יכול להבין בלי להבין את זה. אז איך? לא יודע, אני אשאל אותך, תראה, אתה... מה האמת? תראה, אתה אומר שאתה בטוח במשהו, נכון? מה אתה בטוח? בטוח בגלל שזה כאילו, זה כאילו הדבר היחיד שאני מכיר, לא בטוח כי זה חייב להיות אובייקטיבי. נו. זה הדבר, כאילו, הגבול, כאילו, של מה שאני... מה השאלה שלך? איך אני יוצא מהגבול, מהגבול הזה, כאילו? אתה שואל, האם זה נכון או לא נכון? לא. קודם כל, אתה אומר שאתה חושב שאתה בטוח. הוא רוצה להרחיב את זה, אני לא רוצה להסתמך על לוגיקה. איך זה מחויב? איך זה מסתמך על לוגיקה? מה מחויב? מה שהוא אומר שבטוח לו זה מסתמך על לוגיקה, על מילים, אז אפשר להיות בטוח בזה. מה קשור מילים? עזוב אותי ממילים. אבל מהרגע הראשון שאני... מהרגע... זה גם שולל את זה. ואם זה מבוסס על מחשבות? מה אכפת לנו אם זה מבוסס על מילים? אוקיי, אז מה אתה אומר? מהרגע הראשון שאני קיים... כן. אני ישר מבדיל. אני לא מכיר צורות, גם אם אני חושב שאני מכיר, גם זה נמצא בתוך הדבר הזה. אתה צודק, אין פתרון. לא, יש פתרון, אין פתרון. רגע, לא, אנחנו עובדים מסודר. אתה צודק, אתה חשפת, ניצחת, אין פתרון. הנה, אתה הראשון שגילה שאין פתרון. זה לא עוזר לי, אבל כי זה עצמות אני תוקע אותי ואולי יש פתרון. נו, אז אולי יש פתרון, אז אומר שאתה לא בטוח שאין פתרון. נכון. אז תשאל. אבל אני לא יכול להיות בטוח שאין פתרון, ואני גם לא יכול להיות בטוח בזה שאני... יש מה אתה בטוח? יש משהו שאתה בטוח בו? לא. אם אתה לא בטוח בזה שאתה לא בטוח? לא, אם אתה לא בטוח... לא, גם זה הבעיה, גם זה, כאילו מכניס את הכל בפנים. רגע, אם אתה לא בטוח בשום דבר? לא. זאת, או במילים, זאת אומרת שאתה בטוח בשום דבר. להגיד אני לא בטוח בשום דבר, זה להגיד שאם אתה בטוח זה בשום דבר. להגיד אני לא בטוח בשום דבר, זה בעצם להגיד הבטוח שלי הוא שום דבר. זה אמונה. לא הבנתי. מה? זה אמונה. להגיד אני לא בטוח בשום דבר, פירושו, אין שום רעיון שאני בטוח ב-100% שהוא נכון. דהיינו, אם אני שואל את עצמי, במה אני בטוח ב-100%, התשובה היא בשום דבר. למרות שזה קצת שקרי. מה זה בשום דבר? זה כבר... מה זה בשום דבר? כן. כלום. בטוח בכלום. זה לא עוזר הרבה. למה לא? זה לא עושה כלום, אני לא בטוח בשום דבר. זה עושה לך את החיפוש, להפסיק לחפש. נכון. אז אני בטוח בהיפך של כל מה שקיים. נכון, אז... אבל זה גם יש לזה היפך, וגם בזה אני לא אהיה בטוח. נכון, אז מה אני עושה? כל פעם שיש לך שאלה, תשאל האם זה נכון הבסיס, אז לא לך שאלה. יהיה לי שאלה, אחרי זה יהיה שאלה יותר גדולה. אז תמשיך עד שתתעייף. עד שתתעייף. אתה בטוח בזה שאתה רוצה למצוא את התשובה שלו? הוא שואל שאלה אחרת, אתה שהוא שואל שאלה אחרת, הוא שואל שאלה אחרת. הוא מנסה לומר שכל פעם שהוא מגיע לאחד, צצה לו נפרדות חדשה, מעצם זה שהוא הגיע לאחד, ואז הוא אף פעם לא מצליח לסיים את החיפוש, כי כל פעם הוא מגיע לנפרד חדש. אני אומר לך שאתה לא באמת הגעת לאחד הראשון. כי אם היית מגיע לאחד הראשון, אתה הגעת למה שהוא אמר. אתה הגעת לזה שאתה יודע שאתה לא יודע כלום, ואז אתה אומר, רגע, אולי אני לא יודע שאני לא יודע כלום, וואלה, גם את זה אני לא יודע, אולי את זה אני לא יודע, אולי את זה... אתה כאילו כל פעם... בואי איך אני יוצא. אני מסביר לך, אתה באמת לא יכול לצאת. אני אסביר לך סתם, תקשיב. אתה הגעת לדרגת מורה רוחני. מה זאת אומרת? אתה הפכת להיות... מורה רוחני. לא, אני... הגורה צהובה. אתה עכשיו הפכת להיות מורה רוחני. מה זה במורה רוחני? שאתה יודע, שאתה לא יודע שום דבר. זה דרגה של מורה רוחני. כל פעם שיש לך איזה בעיה, תגיד אני לא יודע שום דבר, וזהו. אבל מה לעשות שאתה כמורה רוחני למדת אצלי, שעכשיו גילית שגם בזה יש חיסרון, שגם כשאתה יודע שאתה לא יודע שום דבר, גם זאת בעיה, כי אתה כבר רואה את הנפרדות שבדבר. מילי, אבל פה כאילו אין איך להתקדק, כאילו אין איך להתקדק. אם פעם אחת באמת תגיע לכלום, אז לא תהיה לך יותר שאלה. אבל להגיע זה כבר לא הכלום. שהיית פה במפגש... לא. אתה היית במפגש הקודם? כן. יפה. עכשיו, מה אני סיפרתי על עצמי דוגמה? כשאני שאלתי האם אני קיים, ושאלתי את השאלה הזאת במלוא הרצינות המילה... מה זה במלוא הרצינות? במלוא הרצינות פירושו, אי אפשר, אבל אם אתה מבין שאתה שואל, אז אתה כבר יש לך אתה, כאילו, כבר אתה לא יכול לשאול את זה בעצם. נכון, כששאלתי זה היה בכמעט רצינות. זהו, כמעט. אבל התשובה הייתה יותר רצינית מהשאלה. מה הייתה התשובה? לא הייתה תשובה, גם לא הייתה שאלה, אבל. מה, הייתה בטוח שלא קיים או הייתה לא... לא, לא הייתי בטוח בכלום, אני לא ידעתי שאני, אני לא ידעתי שום דבר, אני לא הייתי קיים. לא יודע מה היה, הייתי בטוח, לא יודע.
אתה ידעת שזו התשובה שתעלה לך? לא יודעת, מה אני יודע בכלל? אני שאלתי שאלה. אז איך אתה יכול להגיד שאתה יודע ב-100% שהדרך הזאת תוביל אותך למקום הזה? אותנו? אם אתה לא ידעת לפני ששאלת שזה יקרה לך האירוע הזה... אבל עכשיו אני יודע. כל פעם שאני רוצה להעלם... אתה לא יודע, אתה מניח שבגלל שזה קרה לך זה יכול לקרות גם לאנשים אחרים לך. לא. אני רואה שכל פעם... איך אתה יכול להוכיח את זה שלך אחד שהגיע לזה חוץ ממך? כן. בדרך שלך? כן. אתה. אני? כן. מה, לא הגעת? אני בקושי יודע את הכתובת של המקום הזה, אתה שואלי מגנית. הרבה יותר קשה להגיע לפה מאשר להגיע לשום מקום. אני אסביר לך עוד פעם, תקשיב. יש תהליך מדויק שאני לא יכול לטעות בו, כי מצד ההיגיון הוא הגיוני, ומצד אין היגיון אין שאלה בכלל. ההיגיון אומר מאוד פשוט, אם תשאל האם אני קיים באופן מוחלט, כאילו אם, תראה, עוד פעם, אני מסביר, מה שחסר לו זה התרגולות היומיומיות. הוא ישר הלך להאם אני קיים, האם אני לא קיים, בלה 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 בלה, והוא טוב, אז אני לא יודע שאני קיים. אבל אתה עדיין יודע שאתה לא יודע. זה לא נתן הרבה. זה התרגולות היומיומיות, שבן אדם ביום יום מתרגל, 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 כל דבר הוא מנסה לדעת באופן מוחלט, אז בסופו של תהליך שהוא שואל, האם אני קיים, אז הוא שואל את זה מכל הלב, ואז השאלה הזאת מעלימה אותו. זה לא כאילו, טוב, וואלה, בוא נראה, תגיד, אני קיים? תיאוריה כזאת. אז זה צריך לעשות. לא, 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 שאתה באמת עושה יום יום התבוננות, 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 עד כדי כך שכשאתה שואל האם אני קיים, ואתה באמת רוצה לדעת את האמת המוחלטת, זה גורם לך לא לדעת שאתה קיים. יש לי שתי שאלות בנושא הזה. שתיים? בוא נסגור לשלוש. רגע, מה זה? רגע לפני זה אתה שואל, ורגע אחרי זה אתה נעלם? יפה אמרת. כן. כאילו... הנה, יפה. אמרת יפה, נכון. עכשיו אני אתן לך דוגמה. נגיד שמישהו גונב לך כסף. עושה לך רע? כן. עכשיו, אתה שואל, נגיד, האם זה רע שהוא גנב לי את הכסף? נגיד שאתה שואל את זה. זה מעלים לך את התחושה של הרע? לא. יפה, אז אם אפילו את זה לא מעלים לך, איך אתה רוצה להעלים את עצמך עם השאלה אם אני קיים? זה הבסיס, זה הבסיס. אם מישהו גנב לך את הכסף, ואתה שואל, האם זה רע? וזה לא עוזר לך להעלים את התחושה של הרע, אז איך אתה רוצה שהשאלה, האם אני קיים, תעזור לך להעלים את השאלה? לא, אבל זה גם הפוך, עד שלא תביא את הבסיס, אתה לא תוכל להעלים את הרע היום ממישהו. אתה אומר שאני אתרגל את זה בדברים קטנים. מי אמר לך את זה? ככה אני מבין. אז אתה מבין לו. כאילו מה, אני קודם כל צריך להעלים את הרע היום יומי שלי, ורק אז להיכנס פנימה? כן, יפה, הנה, הבנת בכלל. להתחיל בדברים הקטנים ולהתחיל בדברים דברים. אבל איך, אני אפילו לא יודע מה זה רע, אז כדי לדעת מה זה רע, אני צריך לחפור פנימה. אם אתה לא יודע מה זה רע, אז למה רב לך מזה שהוא גנב לך את הכסף? אני מרגיש את הרע, אני לא יודע מה זה, ממה זה עשוי, אני מרגיש את זה. אני אענה לך, קורא לזה רע. אני אעשה לך סדר במחשבות. אם מישהו גנב לך את הכסף, ואתה שואל, האם זה רע? זה אמור להעלים לך את התחושה של הרע, אבל באופן יחסי, לא באופן מוחלט. באופן מוחלט זה ייעלם רק שגם אתה תיעלם. עד שאתה לא תיעלם, יישאר גם הרע מזה שגנב לך את הכסף, כי יש לנו את האופציה של זה רע. אז זה כן ייעלם באופן יחסי. כי אם אני שואל אם זה רע, אז כבר מתחיל כאילו לקחת כמה צעדים אחורה. אבל אתה באמת מרגיש אפילו שזה טוב, ואתה מרגיש שאתה לא יודע. לא. כאילו, באמת 90%, אתה צריך להגיע ל-99%, ש-99% זה נעלם, ועכשיו מה שנשאר זה רק לברר אם אתה קיים או לא, ואז נסגור את ה-100%. נראה לי שהאחוז אחד הזה הוא... ביום, יום, הגעת כבר לאחוז אחד. לא, אני שואל... לא, הוא האחוז הכי קל. אם עשית את ה-99% קודם, האחרון זה הכי קל. אם אני עשיתי 99%, בפעם הבאה שאני אשאל, זה כבר יעלים אותי? בדיוק. רגע, למה זה חשוב להיעלם? לא חשוב, תשאר פה. ושאתה נעלמת, איך אתה יודע שאתה נעלמת? אם אתה יודע, אתה שומר. אתה יודע, אתה לא נעלמת. אתה לא יודע, זה הדרך לבדוק. אם מישהו יודע, לא נעלמת. אז לא נעלמת. אם מישהו יודע שנעלמת, אז לא נעלמת. לא, אתה לא ששאלת שאלה ואז נעלמת. כן. אני זה אבל. ומה הוא זכר? את השאלה לפני הנעלמת. נכון. נה, אתה רואה, קשיב. אספר. מה לא ברור לך? שבזמן שנעלמת, נכון. איך אתה יודע שנעלמת? אני לא יודע שנעלמתי. אז למה אתה אומר לנו שנעלמת? כי לא יודעתי מה קרה לי באותו רגע, אז אמרתי שנעלמתי. אז אתה רק אומר שאתה לא יודע מה שקרה בכלל. זאת אומרת שאתה מגיע לדעת שמי ידיע. נכון. אז לא נעלמת. אז מה זה נקרא? אתה לא יודע משהו, זה אומר שנעלמת? תראה, איך אמרת קודם, אם אני לא יודע שאני קיים, לא יודע מה אתה חושב. אם אני לא יודע כלום,
מה אכפת לי שאתה אומר לי שהייתי פה? אני לא יודע שאני פה. אז זאת אומרת שהמטרת הלימוד שלי להגיע לנקודה שאני לא יודע שום דבר? מטרת הלימוד שלך פה זה להגיע למצב שאם מישהו... לא, אני מתקן לך, אתה המורה שלי, ואתה אומר שאתה תשאל אותי שאלות, תגיע למצב שאתה לא יודע כלום. לא, אתה תגיע למצב שאם תרצה תלחץ על הכפתור ותעלם, אם תרצה. אם נגיד יהיה לך רע יותר מדי, אתה אומר יאללה, אני בטוח שזה רע, ואז נגמר רע. זה קורה אחרי פעם אחת כאילו? אחרי שאתה מסיים את הסיפור. אז בפעם הבאה שאתה רוצה לעשות את זה, זה קורה לך כאילו... פנטה יפה. כן, אתה רוצה רק להעלם. אז תעלם, מה אתה רוצה, תעלם. זה לא שאתה צריך להתחיל עוד פעם את כל התהליך. לא צריך, לא צריך. פעם אחת סיימת, סיימת. אתה יכול לחיות וזה, לתפקד ועדיין כאילו להעלם, לא לדעת. יפה, מה אתה עושה? רגע, ואם אתה זוכר שנעלמת, אז אתה בעצם... כאילו, אם אתה מבין שבאופן מוחלט שום דבר לא ראה אותו, אז... כאילו אתה לא יכול להתחיל, איך אתה פתאום משקר את עצמך שזה כן טוב, זה לא טוב? איך פתאום זה קורה כאילו? כל פעם שהשאלה... הבנת שזה מוחלט, זהו. השאלה הזאת, תראה, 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 אני... כל פעם שהשאלה הזאת מציקה לי יותר מדי, אני מעלים את עצמי ואז היא לא מציקה לי. זה מה שאתה מתכוון באחד הווידאוים שכתבת שזה... כן, זה מה שאני מתכוון. זה מה שאני מתכוון, זה מה שאני מתכוון. אני ידעתי את זה. מעלה שאתה יכול לשים את עצמך כבהמה כביכול? לא, כן, זה סוג של, כי בהמה זה עדיין יודע חלקית. משהו כזה, בהמה זה יותר מדי. בהמה זה יותר מדי אפילו. לשים את עצמך ככלום, לא רק כבהמה, כמו כלום. אוקיי. אפילו פה, אתה צריך להיות מוטרד ממה שקורה לך, פחות ממה שהפיל פה מוטרד ממה שקורה לך. הפיל פה מוטרד ממה שקורה לך? לא. אתה צריך להיות מוטרד ממה שקורה לך, פחות ממה שהפיל פה מוטרד ממה שקורה לך. ומה זה פחות מכלום? כי גם הפיל פה הוא עוד משהו. אתה צריך להיות כל כך לא מוטרד ממה שקורה לך, שזה אפילו פחות, אפילו הפיל שנמצא פה מוטרד יותר ממה שקורה לך, מאשר מה שאתה תהיה מוטרד ממה שקורה לך. כי הוא קיים פה כפוטנציאל. אתה צריך להגיע למצב שאפילו כפוטנציאל אתה לא קיים. טוב, למה אתה פרשייה? רגע, חוזרים. לא חוזרים. אין אופציה כזאת? לא חוזרים. זה מבחינת? נעלמים בסדור סוגרים מיני. זהו, מה, בשביל מה לך לחזור? מה יש לך פה? מה פספסת? כי אז אני יכול, פעם. מה, להתקשר? פעם נעלמתי. לא, הוא מסריק את המשחק, כאילו. בסדר, עכשיו אני יודע שיש לי... מה מציק לך? אני יודע שיש לי לאן לברוח, אז בואו נחזור לפה, נעשה... לא, אז מה השאלה? חוזרים, לא חוזרים, אם נעלמת אז אתה לא יכול לחזור, אז תחזור, נעלמת. אתה אמרת שנעלמת וחזרת. חזרת רגע, אמרתי איפה הייתי רגע קודם, אבל איך חזרת? אני לא יודע איך חזרתי, מבחינתי אם הייתי נעלם, נעלם. אבל מה זה, כאילו לרגע אחד זה קורה? כאילו זה חוזר מעצמו? אני לא יודעת שהוא ספר בחוץ, אבל אתה יודע. זה מה שאתה אמרת, אבל אמרת שהיית... אני לא יודע אפילו כמה זמן עבר מעכשיו עד למשפט הדבר הקודם, אולי עבר 100 שנה ואני לא שמתי לב, ונמחק לי מסתם. אתה אמרת שהיית רגע קודם, רגע אחר כך לא נעלמת, ורגע אחר כך חזרת, אז מה אני זוכר? את הרגע שלפני שנעלמתי. נכון. אז כאילו... אבל לא הגיע את הרגע... אני לא יודע כמה זמן עבר באמצע, אין לי מושג כמה זמן עבר באמצע. כאילו לא תלוי בך אם תישאר שם או לא בכלל? לא, זה גם תלוי וגם לא תלוי. שם אתה כבר לא יודע. זה לא... אין את השאלה הזאת כבר. אבל בעצם אתה... לא, אבל זה כאילו סוג של פולט אותך החוצה, כאילו. אתה לא יכול להישאר שם יותר מרגע, כאילו. לא, אני לא אמרתי את זה, זה אתה מוסיף. לא, אני שואל את זה ככה. לא, זה לא ככה. אז איך זה? איך נוצר העולם? הנה נוצר, הנה שולחן. איך יכול להיות? אבל זה כלום. איך בכלום נהיה שולחן? הנה שולחן. איך יש שולחן? אבל זה כלום. אז איך בכלום יש שולחן? הנה עובדה, שולחן. טוב, הבנו? אז רגע, לגבי הפיל שאמרת, למה שזה דרך להיעלם? הדרך שהפיל, מה שאמרת עכשיו, זה סוג של להיעלם. שברגע שאני מבין את זה, שאני צריך להיות פעם חפותה, מהפיל לעצמו, כי... להיות מוסרד במה שקורה לך? אז כבר אני מעלים את עצמי. לא, אפילו פחות מזה עוד. אם אתה, אם אתה תהיה מוטרד ממה שקורה לך, כמו שהפיל מוטרד, הפיל שנמצא פה מוטרד ממה שקורה לך, פחות מהפיל, זה יותר מדי. אני רוצה להיעלם. נכון, נכון. אבל אני אסביר אותך, התרגולת, ביום יום, רגע, מה התרגולת? מה בדיוק? לדוגמה, לדוגמה, נתן לך דוגמה. אתה עכשיו נוסע מחכה לרכבת, נכון? אז פתאום אומרים לך, רכבת ברכה. מה אתה מרגיש? לא. יפה. פה עוצר, למה אני מרגיש רע? אולי זה טוב. תתחיל להפוך את זה, הנה דברים בסיסיים. ואני מבין שאני מרגיש שכי רציתי שהרכבת... אתה צריך להגיע למצב שתהיה מוטרד מזה שהרכבת ברכה, כמו שזה מטריד את הפיל שפה, אם הרכבת ברכה או נסעה. איך אתה יכול לתת דוגמה עם הרכבת, למה זה טוב? תראה, אני יכול לתת לך דוגמה למה זה טוב, ותסביר לי למה זה רע, למה זה רע? הגעת לבית, הבית שרוף. רע לך. רציתי, רציתי שרקב. תן דוגמה, רע לך. לא,
כן, רצית שיר הגענו? רציתי שיר הגענו, רציתי לנסוע. אוקיי. אז מה לי בגלל שרציתי? לא, אז רציתי. למה זה טוב? לא, אחרי זה עוד לא הבנתי למה רע לך.